שם נדבר על נושא של מדינה ביהדות, היהדות זה לא כאילו בתחום שלי, אני מלמד אסלאם, ברחיקון, בערבים וגיודים, אבל בכל זאת תודה, ובכל זאת חשבתי לעצמי, גם עצתי כמה נקודות כדי לעלות אותה, וכן אני בטוח שהאנשים שנבוא אחריי, לא רק ישבים על כך זה, אלא גם יעלו עליי בקורקס, עם התיאה הזאת. מדינה, כשהתחלתי לחשוב על מדינה, אז נזכרתי בהרבה דברים, ואז בעצם אמרתי, אני שתתי אתכם עם משהו שעשיתי, עם עבודה של 20 שנה. במשך 20 שנה חקרתי את ההשוואה בין ההיסטוריה של היהודים והנוצרים פה בקורדיסטן, במאות ה-19 וה-20. והספר הזה הוא ספר שהייתה לאור אותם מכובדת, שזה אחד התוצרים של עבודת הדוקטורט שעשיתי באוניברסיטה העברית. וההזמנה היום מדברת נתנה לי תובנה מסוימת שלא הייתה לי עד עכשיו. עשיתי באמת השוואה של שנים בין היהודים לבין הנוצרים. היהודים עברו מכורדיסטן לישראל בסופו של דבר, אבל לא יש פה כמה יהודים נמצא כורדים. אבל גם יש נוצרים היו בקורדיסטן, ואתם יודעים, בספר שלי כתבתי מחקר בהסתדרות כי היהודים שרדו את גלות קורדיסטן ועלו ארצה, זו המסקנה. והנוצרים לא רק שלא שרדו, הם נטבחו, הם נהרגו, הם גורשו, כמו שאתם יודעים, כמו ששמעתם, שתגיעו לזה, הם היה טבע של הנוצרים בארמניה, והאשורים, וכך הלאה. והזמנה שלכם לבוא ולתת לי, להבין אותי לדבר, הגיעה לנקיף תובנה שלא הייתה לי. עד עכשיו היא ניתחת, אני מאמרים, אני מנסה לזה בעצמות. אבל חשבתי לרגע, היהודים, אחת הסיבות שהיהודים שרדו בגלות קורדיסטן, ומכיוון שהם נתנו, הם אומנם נתנו לגויים, הם אומנם נתנו כספים, הם נתנו שוחד, הם נתנו הלוואות, הם נתנו מתנות, ונתנו כל אחד מפרי עמלו, אם זה שמן או בגדים, שנתנו כל דבר אחר, הם נתנו יחס טוב, הם נתנו כבוד, הם קיבלו את הזולת. הם היו במעמד נמוך, אבל הם הצליחו לשרוד בגלל המדינה. הם עשו להסתדר, הם עשו להתאר את הלשון נעימה, ברוב ובעדינות, וגם בתוקפת וגם בדברות וגם דברים טובים. והנוצרים